היי. היום נראה לכם סרטון של נקניקייה מדברת. כן, וואי, זה ארוך. זה ארוך מדי. כן, זה ממש מגניב. אתה הורדת את זה רק. כן, אני הורדתי את זה. וואו, זה ארוך. הוא יכול לעשות תמיד ארוך. כי הוא נקניקייה מנמרת. מה זה מנמר? אתה רואה את הפסים שעליו? עברת סוף סוף את הקטע הזה. אני הייתי פה כבר לפניך. למה אתה פשוט לא נפסלתי מצביע? באלו. רואה? לא, זה זה בסדר. בסדר. אני לא הגעתי לאלו. אני חייב להגיע לאלו. טוב, אני אעשה כל אחד ב13 סדרות ואז נפסיק את הסרטון. אוקיי. אם לא נצליח לעבור זה לא נורא. לא. עכשיו לי יש את התור השני, שלי יש לי את התור האחרון. נכון? ולאיתי יהיה את התור האחרון שלו עוד מעט. כן, אחרי שאתה תסיים. לא. זה גם שיטה טובה. כבר עברת את שלב שלא שואל אותו. אז אם תקדמי What did you שהגעת להם. יש קדימה, קדימה, בתור לאיתי ימי תהיה לך את התור האחרון שלך. כן, לא בטוח יואו! יש! שלב 5, אז פעם, הגעתי לפה. אני זוכר, הגעתי לפה כבר פעם אחת. אבל השגת את היהלום הגדול. אני לא יודע איך מה? הנה, תעלה עכשיו לזה. לזה. או נו. תרד. הנה, תעלה בזה. עידו, תעלה בזה. אני יודע, אבל אני קשה קצת. או נו, לא. למה אמרת לי? טוב, אוקיי, דבר שלב. קדימה. נחמד להציע שתלמד את זה. אני לא יודע למה. יו. אוי, שכחתי לזה. אוקיי, אז יאללה ביי. אנחנו נתראה בשבוע הבא. נחכה לדרך.